חזרתם לנו לכיכר הבימה, ואנחנו ממרים לאיסטנבול יחד עם דוקטור חי טניה נורג'ק. שלום שלום. שלום שלום, ממרכז דיין. אנחנו רוצים לדבר איתך על טורקיה, אבל לפני זה, מה זה ינורג'ק? ינורג'ק, זה השם המשפחה שהטורקים הטילו עלינו ב-1934. בקיצור, זה משפחה נצחית, תמיד תימשך. כדי... כי רצינו למחוק את הכהן. בדיוק, כדי למחוק את הכהן. ושאלת אותך לפני השידור, האם יש עדיין דונמה? דונמה. דונמה. זה החבר'ה של השבתאים. נכון. יש עדיין שבתאים באיסטנבול. יש, אבל הם מאבדים את זהותם, והדור החדש כבר לא כל כך מודע, הם מגדירים את עצמם כחילונים יותר. בוא נגיד. האמת שזה נושא מרתק, אני בדיוק קורא עכשיו עם גרשון שלום על זה, אבל לא נדבר על זה עכשיו. אנחנו רוצים לדבר על ארדואן, שפתאום שוב רוצה לשנות כיוון, ורוצה לחזק את הקשיים שלו עם ישראל, והשאלה שלי, למה? למה? כי הרי בבית הלבן יש דמות חדשה בשם ג'ו ביידן, והוא רוצה לשקר... שהוא לא אוהב את הטורקים. שהוא לא כל כך אוהב את ארדואן ליתר דיוק. הוא כבר אמר במהלך הקמפיין שהוא רוצה לתמוך באופוזיציה הטורקית על מנת להדיח את ארדואן, וארדואן כבר שמע כי הכל הודלף לניו יורק טיימס, אבל בסופו של דבר ארדואן מאמין בכוח של השדולה היהודית בוושינגטון. כתוצאה מכך הוא קודם כל, לפני הגעתו לשלטון, הוא רוצה לשקם את היחסים עם מדינת ישראל. חשבתי שתגיד לי ערב הסעודית שהחרים את טורקיה והורידה... זה גם, אבל בואו לא נשכח שיש גם סנקציות אמריקאיות שרק הוטלו לאחרונה על טורקיה, וגם האירופאים עכשיו התחילו להשמיע את הדעות שלהם באופן קולני, שהם גם מעוניינים להטיל סנקציות על טורקיה. זה כאב ראש. תראה, דואן משתלם במזרח הים התיכון, גם ביוון. בבקשה, יום. בבקשה. שאלה, האם בסופו של דבר הגורם המרכזי זה מדיניות העוצמה של מדיניות החוץ של נתניהו, כלומר העוצמה של מדינת ישראל הכוללת כמעצמה שמדורגת באופן עוצמתה הכוללת השמינית בעולם, מדינה פחות מ-10 מיליון איש? האם זה הסיבה המרכזית? אני יכול לומר לך שכמובן הכוח של מדינת ישראל זה כמובן משחק פה תפקיד משמעותי, כי בסופו של דבר בואו לא נשכח, רק לאחרונה ארדואן גם הסתכסך עם איראן. הוא מסתכסך עם כולם. הוא מסתכסך עם עיראק וסוריה ואיראן ויוון, ושולח כוחות ללוב, והוא נלחם מעודד בעזר בג'אן וארמניה. ולכן אני שואל, דווקא אני רוצה להמשיך את מה שהוא אומר. הוא כל כך מעורר ריב ומדון, ואז בסוף הוא רוצה להשלים עם היהודים, עם אלה שהוא הכי שונא אותם. עכשיו בואו נשים את העובדות על השולחן. ארדואן הוא בן אדם מאוד פרגמטי. תראה, ארדואן הוא שונא ישראל ואנטישמי. אחד הדברים הכי מאפיינים את האנטישמים, היהודים שולטים בעולם, קודם כל באמריקה. זה צורת החשיבה. נו, לכן הוא רוצה אותנו עכשיו, אני אסדר לו את ביידן. ואני גם רוצה להזכיר את העניין האיראני. הוא נסע לבקור למצד הניצחון ביחד עם האזרים, ושם הוא קרא איזשהו שירה, ואת השירה הזאת הוא בעצם עצבן ובעצם גרם לאיראנים להשתגע, שהוא אמר צפון מערב איראן זה שייך לאזרבייג'אן. אז מה הוא אמר את זה בכוונה? אני חושב שהוא אמר את זה בכוונה. זה כמו בגול בקנדה שהוא היה ב-67. אחרי ההכרזה הזאת פתאום אנחנו רואים שהוא גם מתקרב לישראל, וגם האזירים עכשיו אומרים שהם רוצים להיות מתווכים. בסופו של דבר אני חושב שגם זה לטובת אזרבייג'אן, כי אזרבייג'אן רוצה לשקם את התדמית שלה בארצות הברית, כי הארמנים גרמו נזק אדיר במהלך המלחמה האחרונה. כן, אבל יש עוד עניין לגבי המלחמה הזאת. שם הנשק ישראלי הכריע את הקרב. נכון, אז גם ארדואן רוצה להדגיש את הנושא הזה כדי להכין את הקרקע להתקרבות. להתקרבות בין טורקיה לישראל. מה זה אומר ההתקרבות? תראה, הסיפור שמאוד מעניין את ישראל בעניין של טורקיה זה ייצוא האנרגיה במזרח התיכון, הצינורות לאירופה, חלוקת הגז שטורקיה לא מקבלת, גם את השדות של קפריסין וגם את החלוקה הטרילטרלית בין קפריסין ולבנון, ישראל ויוון. אז זה אפילו ארבע, לא טריל. הוא יבוא לקראתנו בעניין הזה? אז הם קודם כל חייבים לפתור את הבעיה שלהם הבילטרלי מול יוון, וגם הם לא מכירים את המדינה בשם קפריסין. זה בעיה בפני עצמם, והם גם רצו לבוא לקראתנו כביכול, לחתום איתנו על הסכם גבול ימי על חשבון יוון וקפריסין. כמובן אנחנו לא נקבל את זה. בשום אז, אופן לא. אז בוודאי שלא, אבל מה העניין פה? תחשוב שאתה בן אדם, אזרח טורקי רגיל מן השורה ברחוב, אתה שומע בחדשות מבלי לשמוע, מבלי להקשיב, כאילו, מבלי להקשיב אתה נחשף, אתה שומע מחדשות באופן סביל, מדינת ישראל וטורקיה בוחנים את הצעדים שלהם, אז
הוא בסופו של דבר מכין את הקרקע. גם הם יודעים שאנחנו לא נחתום על הסכם על חשבון קפריסין ויוון. זה מדהים, אני רוצה להתחבר למה שיורם אמר, שבסוף עם רוב המדינות באזור ארדואן מנסה להתעמת, ואיתנו אולי בגלל העוצמה שלנו הוא אומר בואו ננסה להסתדר. בגלל העוצמה ובגלל האנטישמיות. כי כל אנטישמי, אחד היסודות של האנטישמיות, היהודים שולטים בעולם, הפרוטוקולים של זיכרון ציון זה אמת. בואו לא נשכח שטורקיה עדיין לא פרשה מנאטו, ואין לה שום כוונה לפרוש מנאטו. היא מאיימת גם על נאטו לגבי המסתננים, אבל את זה אנחנו... עדיין יש אינטרסים משותפים, ועדיין ארדואן הוא... שוב מאוד פרגמטי, עדיין. וחשדו וחשדו, תודה רבה לך. כל טוב, תודה רבה על הזמן. תודה רבה לך, יורם שפטל, שהיית. תודה לך. תודה לך. ועכשיו, אנחנו עוברים לתוכנית שעושה לכם בדיקת עובדות כל ערב. אראל סגל ובאז גולן, השידור שלכם, אני לא רואה אתכם, כי אין לי אייפד. אבל אני מאחל לכם הצלחה בשידור. אלן כאן, אתם רוצים לשאול אותי איזו שאלה.